אדם משמעותי. הוא חושב שלהצליח זה משמעותי, ובדרך כלל הוא מצליח להצליח, אז הוא מתאבד. אבל אם הוא אומר, מה זה משנה אם אני מצליח או לא מצליח? אז זה כבר לא רע לו, שהוא גם לא צריך להתאבד, הוא פשוט חי, הקיר לא זז, נכון? פה שם, הקיר לא אכפת לי, פה שם, נשאר במקום. בן אדם שמתאבד... למה לא להתאבד? יש יקום, יש יקום, שלא כולם מתאבדים, עושים סדנה איך להתאבד. אנשים מתנסים ולא מצליחים. אבל אני אלמד אותך, נגיד שתתאבדי. מה זאת אומרת, באופן מוחלט אין תשובה לשאלה למה לא להתאבד. אין תשובה. אם אני אגיד לך תשובה מוחלטת למה לא להתאבד, זאת אומרת שבאופן מוחלט למות זה רע. ובאופן מוחלט למות זה רע. בסוף את מתה בכל... מה זה להתאבד? זה בעצם למות קודם. אנחנו מראש יודעים שאתה מותי, למה שלא למות קודם? זה לא, מצאנו לכם, אין לזה תשובה מוחלטת, אין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. אין לשאלה הזאת תשובה מוחלטת. עכשיו, אלא מה? זה עובד ככה. אלא מה? זה עובד אחרת. זה עובד אחרת. קודם כל, דרך אגב, כל בן אדם ובן אדם עושה דברים שהם סוג של התאבדות ביום יום. נגיד שאת עושה ספורט מעבר למה שאת צריכה, זה סוג של התאבדות, כי כל פעולה שבן אדם עושה שפוגעת בבריאות הגופנית שלו זה סוג של התאבדות, תכלס. מה זה התאבדות? למות? זאת אומרת שכל פעולה שאתה עושה שמקצרת את החיים שלך זה בעצם סוג של התאבדות. אם לא היית מוכן להתאבד בשום פנים ואופן, אז לא היית עושה שום פעולה שפוגעת בבריאות הגופנית שלך. לדוגמה, לאשר. לאשר, זה התאבדות. אולי מי הצביע עלייך? הצבעתי על הקיר בכלל. הצביע עלייך, לא עלייך. לא, אבל זה שאנחנו חושבים, אז התאים שלנו מתים. קודם כל זה סוג של התאבדות. זה שאת עובדת קשה מעבר למה שאת צריכה זה התאבדות. זה שאת אוכלת לא בריא זה התאבדות. כל דבר זה פעולה של התאבדות. כל הפעולות שאת עושה רק הישרדותיות? לא. אבל אני אומר עוד פעם, הרעיון הוא שאפשר להתייחס אפשר, אפשר גם לא. עכשיו, הרעיון הוא... זה לא אומר קודם את זה, אבל אתה יודע, הלכת על ה... אני לא יודע. שינית את האסטרטגיה. יש לי הרבה אנשים שרוצים להתאבד. יש לי אחד שכל היום מכלה בעד התעלמות. כשהוא הלך לשוויץ, עשה עמדת חיים. אז למה הוא לא עושה את זה? כן, אם הוא מכלה בעד התעלמות. אני מתעצר, תחלו להצליח. מה זה שטויות? מה שטויות? לוקח כאיזה תותח. זה ככה לא לצאת, זה לא פשוט. אני מסביר לך. זה לא מתאפלים שהוא ניסה להתאבד ונפצע. אוקיי, מה אני מסביר לך? זה, יש אנשים, תבין כמה רע לו. כל כך לוזר, שאפילו למות לא מצליח. אתה אומר, הוא מתאבד לחיות. הוא אפילו למות. תגידי לו, אתה רוצה להתאבד? שב בחדר, בלי אוכל, זרוק את המפתח החוצה. זהו. סופר. אתה רואה לי סופר? לא, אבל אם הוא היה רוצה להתאבד, היה רוצה את הדרך. היה עושה את זה. אבל זה לא משנה. כי הוא לא באמת רוצה, מה זה רוצה להתאבד? זה כשזה משובר להתאבד? אתה יכול, אם אתה תרצה להתאבד, אתה תשבד. בסדר, לא נסביר לך איך. אני מסביר לך. אם רוצים, עושים. עכשיו, לא משנה. אנשים שהיה אש, במגדלי התולים היה אש, הם קפצו מהחלון. למה אמרו? לא אכפת לו, קפץ, מצא את הדרך חוץ מהחלון. חשבו שזה עדיף מזה. אמרו, עד כאן. איך שאמר, ראה את האש, התאבד. זהו, מה חשב? חשב שלמד איך לקו לו? קפץ, התאבד. עכשיו, אני אבל מנסה להסביר משהו אחר. אני אומר שאפשר לכל החיים האלה להתייחס מכיוון אחר. אפשר להתייחס מכיוון אחר. מה זאת אומרת מכיוון אחר? לא בצורה מחייבת. רגע, אני רוצה להגיד משהו לגבי העניין הזה. הנה דוגמה, זה יפה, כשאני רואה, אני שם לב לזה. אתה דוגמה מדבר על מוות כמשחק. לא רק כמשחק. לא רק, לא רק. לא רק, כשאני רואה את זה, ככה אני מרגיש, אולי אני טועה, לא יודע, אבל כשהם מתפסות את זה, מה, זה כזה רציני, זה כזה, כאילו, איך אתה אומר דבר כזה? ואתה מסתכל... אבל היא נהנית מהחיים יותר ממני. יכול להיות. הייתה לך דוגמה. מה? מה אני נהנית יותר, כאילו, ככה יותר רצינה. נכון. למה, לדוגמה, נגיד שעכשיו תהיה חולה ותתרפא, ואני יכולה ולהתרפא מאותו מחלה, תהנה יותר ממני. ואני גם אסגול יותר ממך שאני חושבת. נכון, יפה אמרת, הנה, מצאת. נכון, אכפת למות היום? אני מאוד אכפת לי, זה עוזר. אכפת לי מאוד, לא רוצה למות. אני אלבד שאני אשאר חי לנצח, מה זה עוזר?
מצד אחד, מה זה גם נקרא למות? מה זה למות? שהגוף הזה לא... תקשיבי, אם אחרי שאני מת, זה נגמר, אז מה זה משנה מתי אני מת? זה משנה מתי אני מת? זה לא משנה. ואם זה ממשיך, אז גם מה זה משנה מתי אני מת? בכל מקרה אני חוזר לעוד סיבוב, נכון? כשאנחנו נולדים, אנחנו נולדים עם חרדת מוות. באמת? איך שנולדת, פחדת מלמות? את לא פחדת מלמות, אמרו לך, זה הריב שלא תמות, יאה, יש אדם. נכון או לא נכון? אני לא יודעת מה בקודם, אבל יצא לתרנגולת. שום בצד ושום תרנגולת. אני אסביר לך שנולדת, מבחינתך ראית את הגג, רצית לקפוץ. אמרת, אני סופרמן, אני מנסה לקפוץ. תרנגולת למות, ואם אומרים לך, ואם תמותי, אכפת לך? אני אמות, אני אבא באוויר, אני אנפנף, אני אמות למטה, מה אכפת לך? ילד קטן לא מפחד למות, מה אכפת לך? פחד למות הגיע מההורים, לא? מה אכפת לילד קטן למות? תבין, ילד קטן, הדבר היחיד שאכפת לו, זה מה עכשיו. אני עכשיו רוצה לגעת באש, אני נוגע, לא אכפת לי, זה כואב. נגיד שילד קטן, יגידו לו, תקשיב, אתה מקבל חוויה שאתה סופרמן, ובסוף אתה מת, יגיד, תן לי. מה אכפת לו שהוא מת? מה יש לו, מה הוא, אין לו קשר רגשי, אין שום... הוא כרגע רוצה משהו, הוא עושה. מה אכפת לו מה יהיה אחר כך? מה זה לא בכלל? גם ההבנה שלו קצת מבין. אלא מה, כשהוא מתחיל להתאהב בחוויות, אז הוא אומר, לא, אני לא רוצה למות. למה אתה לא רוצה למות? כי אתה רוצה עוד חוויות. אתה אומר, לא, אבל יש לי חוויה כזאת וחוויה כזאת, אבל בהתחלה, אתה רוצה משהו, אתה עושה אותו. זה הכי אינסטינקטיבי. כאילו, אלוהים החליט, אני רוצה לברוא, ברא, זהו, לא אכפת לו מה יהיה רגע. רגע, אחר כך שיהיה מה שיהיה. לא רוצה, עושה, זהו. בוא נחזור עוד פעם. זה עוד פעם, כזה דבר. להתייחס למשהו כמשחק, זה אומר לא להתייחס אליו יותר מדי ברצינות, ולא להתייחס אליו פחות ברצינות. עכשיו, השאלה היא זה איך, השאלה ששאלנו זה איך, מה יוצר את המשמעות. עכשיו אמרנו כזה, יש בעיקרון את הטווח של כל הדברים, יש את כל הטווח. על כל דבר בעולם אפשר למצוא למה זה משנה, ולמה זה לא משנה, ולמה זה גם משנה, ולמה זה גם לא, יש את כל האופציות. עכשיו, הרעיון הוא שכשבן אדם יש לו חשיבה מקובעת, אז הוא ננעל על משהו, ואז הוא לא מצליח לצאת ממנו, ואז הוא לא מצליח לראות את ההיפוך שלו, אז הוא כבר לא מצליח לשחק. נגיד שאתה רואה את המטבע שלו, המטבע שלו שני צדדים, שחור ולבן. ואם אתה רואה רק את השחור אתה סובל, ואם אתה רואה רק את הלבן אתה סובל. מתי אתה מצליח ליהנות, שזה נקרא להיות דבר והיפוכו, שיש לך, כשאתה מגדיל ראש, שאת הדברים שאתה בטוח בהם, אתה מטיל בהם ספק. אבל לא עד הסוף. אתה כאילו גם מטיל בהם ספק, ואז אתה מצליח לראות את ההיפוך, ואתה גם נאחז בהם. כאילו גם וגם, גם וגם, גם וגם, פינג פונג כזה. עכשיו אני רוצה לדעת לכם, זאת אומרת, ככל שיש לך בראש יותר פרספקטיבות על החיים, ככה החיים הופכים להיות ביניך יותר משחק. כי אתה יכול גם לחוות את זה ככה, וגם ככה. כי אתה כבר לא לוקח את זה, אתה כבר לא נאחז, זה כבר לא רק זה. זה גם ככה וגם ככה, ויש לך את כל הטווח, את כל הזה. עכשיו, הבעיה הכי קשה ליהנות בחיים זה הפחד. בן אדם לא יכול להתייחס כמשחק לדבר שמפחיד אותו. אוקיי? נגיד, אומרים לך, תפרק פצצה, אתה לא יכול להתייחס כמשחק, אתה אומר, אולי אני אמות. זה לא משחק, זה מסוכן. זאת אומרת שהפחד מונע ממך ליהנות מהמשחק. עכשיו, זאת אומרת, מצד שני, הפחד יוצר את הריגוש של המשחק. כי אם לא תפחד בכלל, אז בשביל מה לפרק את הפצצה? אני אגיד לך את זה. אתה בא ניגר שאני בוא אחד להתפוצץ, לא פרק. לא למה להתאמן. אני אגיד לך את הפצצה שהיא צעצוע. לא תהנה מזה. לא, אמרתי גם, אם אתה לא מפחד למות, למה שאני אפרק את הפצצה? שאני תפוצץ, מה אכפת לי? שימה לי להתאמץ. זה ההיפוך. עכשיו, צריך פה שילובים, צריך לשלב. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר שעכשיו אתם כזה כיוון. צריך ללכת פה על שתי אסטרטגיות. גם שכל וגם אין שכל. גם אמונה וגם אין אמונה. בלי אמונה, אין משחק. אם בן אדם כל דבר הוא רק רציני, אז הוא לא יכול להיחס בשום דבר, ואז אין שום משמעות לשום דבר, שום משמעות מוגדרת, אז הוא
מחוץ למשחק, שזה לא בכך רע, כי אתה מחוץ למשחק לגמרי. הרעיון שלי הוא כזה, מה שבאדם צריך לעשות זה לשבת על הכיסא, לקחת את כל הדברים שהוא מפחד מהם, ולפרק אותם, לפרק את כל המוקשים. כאילו, אתה חי, אתה רוצה ליהנות, אתה צריך להשתחרר מהפחדים שלך, כדי שתוכל ליהנות מהמשחק. עכשיו, איך משתחררים מהפחדים? אני לא יודע מה שהסברתי לה קודם, לוקחים את הדבר הרע ונכנסים לתוך, אומרים, טוב, אז שיהיה לי רע מזה, שיהיה לי רע מזה, שיהיה לי רע מזה, ואז לא אכפת לך אותו בשום דבר, אז אתה לא מפחד, מה שיהיה יהיה. אני פוחדת שאבא שיהיה. אוקיי, ו? אני לא רוצה לגור בזה. אוקיי, סבבה, אל תגיד בזה. ומה זה גורם? שיש לך משחק. כי עכשיו יש לך, את לא רוצה שאבא שלך אימות? אני יודעת שאימות, אני פוחדת מהרגע שאימות. זה לא הייתה שאלה, את לא רוצה ש... אוקיי, עכשיו. את עושה דברים כדי... אוקיי, זה שאת יודעת שהוא יום אחד ימות ואת לא רוצה שהוא ימות, זה משפיע על החיים שלך? כן. זה, זאת אומרת שיש לך משחק בזכות הפחד. יש לי מאמר באתר שנקרא שימום יוצר פחד וחרדה, נכון? מה היה קורה אם היית מפחדת משום דבר? איך לדוגמה, זה שאת לא רוצה שאבא שלך ימות, איך זה משפיע על החיים שלך? איזה פעולות את עושה כדי שהוא לא ימות? כדי שהוא לא יחוד, אני לא יכולה לעשות פעולות, אבל אני... לא כדי שהוא לא יחוד בכלל, כדי שהוא יותר מורה. מתקשרת, דואגת לשלומו. כן, יותר סבבה. יש לך יותר משחק. יש לך משחק, זה מעסיק אותך. את לא מפחדת שאבא שלך ימות. את מפחדת להגיע למצב ששעמם לך. זאת אומרת, ואם לא יחכים, לא יחפת לך שהוא ימות. זה דוגמה שימות. אז מה תעשי כל היום? על מה תחשבים? על מה תהיה מוטרדת? עם זה שמישהו אחרי ימות, נכון? ואם לא יחפת לך שאף אחד ימות, אם לא יחפת לך אפילו שאתה מותי, אז מה תעשי כל היום? לא, אבל יש תמונות משמעותיות. תראה, אתה יודע מה? על עצמי פחות אכפת לי מאשר על מישהו אחר. כי על עצמי, אני יודעת שאני, אם אני מתה, אז חופש. אז לא, אז כבר לא אכפת לי משום דבר. אז גם לא חופש. לא יודעת מה זה. אוקיי. אבל אכפת לי מסבל רגשי. כרגע מי שמאוד מאיים על הסבל, על ה-well-being של הרגע שלי, כרגע זה אבא שלי. תקשיבי, יש רק שתי אפשרויות. יש רק שתי אפשרויות. או שאת, אבא שלך, ימות מתישהו, מפעיל רעת, בסדר? ועכשיו זה מפריע לך. עכשיו, יש רק שתי אפשרויות. האם זה מספיק מפריע לך או לא? אם לא, אז תשארי עם זה. ואם כן, אז תפרקי את זה. זה לא מספיק מפריע. זה מבחינתי התבלינים של המשחק. הפחד שלך, וזה שאבא שלך ימות, זה מה שנותן לך משמעות נוספת לחיים האלה. עכשיו, אם היית אומרת, תקשיב, זה שאני מפחדת שאבא שלי ימות, זה הורס לי את החיים, זה הורס לי את המשחק. אני לא יכולה לישון בלילה, לא יכולה לעבוד, לא יכולה לאכול, לא יכולה לזה, לא יכולה לזה, הרס לי את המשחק. אוקיי, אז בואי נשתוכל מהפחד הזה, כדי שתוכלי...